יש לנו פה אדממה, יש לנו פה המבורגרים לילדים, יש לנו פה שתי חתיכות של שניצל לכאורה, כרובית מטוגנת, הנה עוד שניצלונים קטנים, יש פה טאקו עם סלסה של אננס, והיה פה המבורגר ומישהו אוכל אותו. זהו, וזה הכל. ופיש אנד צ'יפס יש פה, ונתחי סטייק בקר. וזה אמור להיות טרטר של סלמון עם מטריות אורז קריספיות. אני אבדוק אותן, עם קריספיות. כן, קריספי. זה קטע אדממה.